3, 4, ו... אתם אמרתם ביחד? את אמרת. פעם, שתשבו, כאילו זה קרה פתאום. פעם. רגע, לא שאלתי אתכם את זה בסרטון הקודם. זה לא משנה, אני תמיד שואלת. מה? גם את סיוון, אני תמיד שואלת אותה, את רוצה שאני אגיד היי נשים? כאילו שאני אגיד ביחד. היי נשים. נו יאללה, 3, 4, ו... היי נשים, מה קורה את התשובה מניח? לא משנה, בקיצור תגידי לבד לא משנה, זה פספוסים היום אני אעשה לכם טאג עם החברים הכי טובים שלי טל וליאור, אם אתם זוכרים אותם מהסרטון למי יש יותר סיכוי, קישור למטה אז כן, הטאג הזה זה טאג החבר הכי טוב, משהו כזה אחותי סיוון עשתה את זה בערוץ שלה, חשבתי יהיה מגניב לעשות את זה גם בקיצור, אז שנתחיל, יופי, אז השאלה הראשונה מופנית לליאור, מתי נפגשנו? בבית ספר? ביסודי, ביסודי, באיזה כיתה? יש לך משהו יותר כללי כאילו? אתה יודע מה בגן, בלגו, בקיר. זה לגו, זה... רגע, אבל מתי נפגשת איתי? בגן. לא בגן, סליחה, בבית ספר, בכיתה א', נכון, במורה. עכשיו בוא נראה מה זוכרת את טל. טל, מכיתה... כן, נכון, זה היה היי. כן, זה היה היי. כן. טוב, עכשיו השאלה הבאה מופנית אליי. איך נפגשנו? טוב, אז ליאור, אני פגשתי אותה, היא הייתה איתי בכיתה, אני אפילו זוכרת, היינו א' 3, נכון? ביסודי. וזהו, פגשתי אותה בשיעור, וטל, אני זוכרת את היום הראשון שלו שהוא הגיע לבית ספר, זה גם היה בכיתה ה', הוא בא עם תיק של ספיידרמן, סופרמן, אני זוכרת, וכולם כזה הסתכלו עליו כזה, איזה ילד חנון, ואני כזה, מה, הוא דווקא ממש חמוד, ואז משם התגלגלו עניינים, ליאור הפכה להיות חברה ממש טובה שלו, ואני על הדרך הצטרפתי, וזהו. פעם הוא נראה ממש ילד, כאילו... זה רק אחות טכניסט. כן. טוב, טל, מה גילית עליי ומה גילית על ליאור בשנה שעברה? 2014. שנה שעברה. משהו שגילית עלינו, על כל אחד בנפרד. של ליאור שומרונית. סתם לא. עוד יחשבו שזה נכון. כן. מה, שוחטת לי כבשים, נו, מה? זה... זה מנהג של ליאור עושה, מתי את עושה את זה? בפסח, נכון? כן, משהו כזה. אין מה לעשות, אצלנו זה מנהגים אירופאיים, זה קצת יותר מכובד. אוקיי, משהו שזה... עלייך? מה... עלייך? שגמור את הגבר! זהו, וואו, וואו. בוא נגיד את זה ככה, שאנחנו יודעים הכל אחד על השני, כי אנחנו חברים כבר מלא שנים, אז כאילו אין מה להוסיף. ליאור, מהו פריט הלבוש המייחד את טל, ומה פריט הלבוש שמייחד אותי? וואו. כן. לא, אני צריכה לעשות את זה. לכי אנחנו מביאים את הקשה. מה הפריט הלבוש? משקפיים. משקפיים! יפה, כן! וטלטו ל... ללוק הגברי שלו. מה זה לוק גברי? לוק גברי נשי. אני חושבת ש... לא עשיתי. חולצת משבצות. כובע. כובע. כן, כובע. כובע וחולצת משבצות. נעלי סניקרס כאלה, לבנות. לא? לא יודעת. יש לו אופנה כזאת מאוד... לוק מאוד היפסטר. למה זה היפסטר? למה זה... תל אביבי, תל אביבי. דיברנו בסרטי. הוא גם תל אביבי, אז הגיוני. עכשיו אני. מה מעצבן אותך בבן אדם השני? בוא נחשוב. וואי, דווקא זה לא פייר. כמעט היא שאלה מה זה לא פיירית. טוב, ליאור, בוא נחשוב. השאלה הזאת היא מעניינת. מה מעצבן אותי? מעצבן אותי שלפעמים ליאור... עכשיו אנחנו מתחילים כאילו בפסיכולוגיה. לא, יאללה, תפתחי מה שדיברנו על זה ביום חמישי. מה דיברנו? שאמרנו ש... לא זוכרת שהיא תוקעת לי חורף, ואז אומרת שאני בא... וואו, זה מעצבן אותי!
ליאור אוהבת להגיד, אתם שומעים, אני עוד 10 דקות אצלכם. העוד 10 דקות האלה הופכות להיות שעה וחצי. זה כאילו מטורף. או שהיא אומרת, מה, אני בדיוק ליד הדלת כניסה. לא, היא לא ליד הדלת כניסה. היא בכלל קרובה לעיר. היא עדיין לא הגיעה. אז זה משהו שמעצבן. אצל טל זה שהוא, בוא נחשוב. קשה להתעדכן איתו. כאילו, הוא כל יום... כל יום בעולם אחר, זה לפעמים אני לא מצליחה לעמוד בקצב כזה, אני עכשיו עם איתו ואני עכשיו שם ואני עכשיו גר שם ואני טס לשם ואני ככה וככה ועובד פה ועובד זה ואני כזה כאילו טל, אי אפשר להתעדכן, כאילו מה? אחי טל, לא? טועים בכל דבר, יש לו חיים משוגעים. טל, בואו נראה. מה הוא? יש לי שאלה, סתובבי, צד שני. מהו צבע העיניים שלנו? נו, מה חום וכחול? מי כחול? ליאור זה כחול, נו באמת. מה אני אעשה? טוב, סבבה. מה שיותר קשה, תתני לו. מה זה? זה שתבין, תתמצאי משהו. טוב, מתי הייתה הפעם האחרונה שנפגשנו לא כולל היום? יפה! היום יום שבת, למי שלא יודע, כבר מוצ"ש, ככה הם באו אליי, השעה עכשיו 9:16. מגניב. טוב, השאלה הבאה מופנית אליי, נכון? כמה זמן אנחנו מכירים, whatever. ליאור, בוא נחשוב, מכיתה א', בכיתה א' הייתי בת 6 נגיד, 6, אז 14 שנה? משהו כזה 13? משהו כזה, כן. וטל, אם אנחנו מכירים אותו בכיתה ה', אני אעשה לך חישוב פשוט מגיל 11. מגיל 11, סבבה, 11. 9 שנים. 9 שנים, אם כולנו עכשיו בני 20, ליאור אוטוטו בת 21, וואטוט! טל, וואי, למה הוא מקבל את כל הסרטונים, את כל השאלות הקלות? נו. יש לנו סרטונים ביוטיוב. כן, 3, כאילו, יחד עם זה. לכל אחד יש לה סרטונים ביוטיוב? בנפרד? כאילו, יש לה ערוץ ביוטיוב? לא. יש לי ערוץ ביוטיוב? כן. אם כן, אלו. לך? כן. לא יודע. לא יודע, אני לא זוכר את השם שלו. לא, על מה כאילו? על מה? לא יודעת, מפרסמת דברים, עושה דברים, כל מיני שטויים. דברים נשיים. כן. לא רק אבל. בקיצור, מי הזמר סלש הלהקה האהובים עליי ואהובים עליו? לה זה קל, לה זה רן דנקר. כן, אז זהו. אבל לא נראה לי כל כך בקיאה אצלנו, כי אצלנו זה משתנה. One Direction? One Direction. את עדיין עם One Direction? לא, אני אוהבת את כולם. סליחה, מפתיעה מזה. אבל זה מה שהכי מוכר. מופע. טוב, שיעזוב באמצע. שיעזוב. כן. לא משנה, בכל מקרה, מה... סבבה. מה להקה? כן. מה? One Direction? אני אוהבת את כולם, זה פשוט מה שהיא זוכרת. ו-One Direction. כרגע אני מאוד... אני חזרתי לשירים של ג'סי מקארטני. נכון, ישר רפה? So British. לא. לא, אצל מה שהבריטים שומעים כל הזמן. הבנתי. כן, אבל הוא לא בריטי. כן, סבבה. אני יודע שהוא לא בריטי. קיצר, מה הוא? לא, להקה. לא, גם עוד זמר או להקה, זה לא משנה. עוד זמר או להקה, באמת מעניין. אבל זה הדבר היחידי שאני לא זוכרת. כן, זה מה שאני מכירה. חפש מה. היום אני כבר שומע זמרים שוודים, אני לא שומע בכלל... שוודי אדוס. לא, אני רואה ממש פוטוגנית ברצלמה, אני רואה את זה מפה. לא סתם, אבל... כן, ליטי גאגה. זה הכי נורמל. לוק טל. טוב. מי? עכשיו רק זה ענית על זה? קלה. מה הספר האהוב, זה היה עכשיו אני, מה הספר האהוב עלייך? את לא קוראת ספרים. אז מה הספר האהוב עליי? אתה קורא ספרים. את קוראת ספרים? אני קורא יותר מדי. כן, אני יודעת. קראתי ספר היסטוריה לאחרונה. האמת שזה לא ספר היסטוריה, אז נראה אם תצליחי לנחש. אני לא יודעת את זה בחיים, אתה תגיד לי. מה לא? אני לא יודעת את זה בחיים. לא. אוקיי, בוא נחשוב על הספר שאני הכי הכי אוהב בעולם. כן, הקומדיה הגויית של דנטה. כן. זה ספר
כזה. טל בתור ילד תמיד היה בספרייה, אני ולאור היינו מחפשות אותו בבית ספר. טוב, איפה טל יכול להיות? בספרייה! And I'm still on the library. בסוף הוא יהיה איזה מרצה היסטורי באוניברסיטה. בסוף. כבר בדרך לשם. אתה לומד. מה הזיכרון הטוב שלנו ביחד? אוכלים פיצה. נכון, זה תמיד משהו שאנחנו נזכרים בו. מזמינים פיצה ביישוב. אפרופו פיצה. לא יודע, אבל יש הרגשה כזאת, אם אנחנו כבר... אתה רוצה אין בעיה. אבל תדאגים לפתוחים. אז רגע, בוא נסיים. רגע, אבל בוא נסיים, מה יש לכם? נו, בסדר, בזמן הזה שהם רואים. לא, בסדר. שלום, אפשר עם כל התוספות, כן, כן, ליאור רואים אותי עם כפס כזה. די! עבודת החלומות, כאילו, עבודת החלומות שלי, שלו, שלך, לעבוד בתקשורת, טלוויזיה, להגיע רחוק, להיות מפורסמת, כמו שעכשיו, שואפת, משחק. סבבה, וטל, שואף נראה לי לעבוד בחו"ל, מחוץ לארץ. נכון, את מתקרבת לככה. פודקאסטים קשה. אני רוצה להיות מדריך טיולים. יש לנסים בחו"ל. זה משהו, והנה, שוב פעם חידש לי. פשוט, אני חושב שאני לא זה היה משהו אחר. אתמול זה היה משהו... לא, זה עדיין להיות מרצה בסופו של דבר. אבל אם כבר אני רוצה ליהנות מהחיים... זה היסטוריה ב... כן, אם אני רוצה ליהנות מהחיים וגם לעשות את המקצוע שאני אוהב, זה להיות מדריך טיולים בחו"ל. סבבה. טוב, טוב. אז עכשיו מי ענה על זה? את ענית, נכון? אז לצד לא נשאר שאלה, אז נדפקת. תמציא! מה שאתה יודעת? השאלה שלי, אם אתה רוצה נעלה על זה ביחד, מה אנחנו מחפשים? מה אנחנו מחפשים בבן הזוג שלנו? מה אני לא מחפש בבן הזוג שלי? שבתאומי. אולי את. סתם, סתם. זה גזעני. שיהיה אמיתי, שיהיה כן. אני כאילו עכשיו מציעה את עצמי, היי, אני מיכל, אני בת 20. מה אתה חושבת? מה זה שיהיה אמיתי, שיהיה כן, שיהיה זה? שיהיה, שידע לתת את הרגע שלו מולי. אנשים שיראו את זה באמת יאמינו לזה. לא, אבל מה, אני רוצה בן אדם כאילו... שיהיה מעניין. הומוריסטי. שיהיה בעל תוכן. הומוריסטי. שיהיה גבר. כל אחד והטעמים שלו, כמו שאתם רואים, אנחנו מאוד מעורבבים, ככה כור היתוך אנחנו, מי שלומד היסטוריה. ממש כור היתוך. טוב, מקווים שנהנתם מהסרטון. שיהיה לכם יום נפלא, ביי! סלמת.